שלום וברוכים הבאים לעוד וובינר מסדרת הוובינרים של המוסד לבטיחות ולגהות. שמי יקי אלעד ממחלקת מידע ואינטרנט, לצידי נחום רוזנברג, מדריך בנייה ארצי מהמוסד לבטיחות. אנו מתארחים כאן במנהל ההדרכות וההכשרות של המוסד, והפעם נושא הוובינר הוא מתחום הבנייה, נושא פיגומים. משך ההדרכה כ-15 עד 20 דקות, ולאחר מכן נותיר מספר דקות לשאלות. נחום, בבקשה. בוקר טוב. תקנה בנושא פיגומים מופיעה בתקנות הבטיחות בעבודה, עבודות בנייה, 1988. מהו פיגום? מתקן זמני מעל קרקע, מעל מבנה או מחובר אליו, אשר ממנו מתבצעת פעולת בנייה או שעליו מחזיקים חומר או ציוד. מתי יש להתקין פיגום? כאשר לא ניתן לבצע עבודה בטוחה תוך עמידה על הקרקע או על משטח עבודה יציב ובטוח. מי הוא בונה מקצועי לפיגומים? מי שעבד 3 שנים לפחות בהקמת פיגומים ועמד בהצלחה במבחן, לפי תוכנית מבחנים שאישר מפקח העבודה הראשי או בעל הסוג הממשלתי הגבוה ביותר בתפסנות. השגחת בונה מקצועי לפיגומים. פיגום זקפים שגובהו עולה על 6 מטרים לא יותקן ולא יפורק אלא תחת השגחתו והנהלתו הישירה של בונה מקצועי לפיגומים. סוגי פיגומים נפוצים. פיגום זקפים. פיגום שנסמך על עמודים אנכיים העומדים על הקרקע או על אמצעי סמך יציב אחר של המבנה. זה הפיגום הנפוץ בשימוש באתרי בנייה בארץ, ובו יראו מספר התאונות הגבוה ביותר. פיגום עצמאי נייד, פיגום המורכב על גלגלים. פיגום זיזי, פיגום שרצפתו נתמכת על סמוכות זיזיות המחוברות למבנה. פיגום ממוכן, פיגום אשר בעזרת כוח מכני, חשמלי או הידראולי אפשר לשנות את מיקום משטחי העבודה שלו. פיגום תלוי, פיגום התלוי על כבלי פלדה, שרשרות, צינורות, מוטות מתכת, פרופילים עם מתכת או אמצעי תלייה אחרים, למעט פיגום כיסא או מתקן הדומה לו. פיגום זקפים. מבנה הפיגום. כל פיגום יותקן בהתאם למטרה שלה הוא מיועד, ובאופן המונע את התמוטטותו או נפילת אדם או חפץ מעליו. מתקני הרמה על פיגומים. לא יותקן מתקן הרמה על פיגום או לידו, ולא ישמש מתקן אלא אם. הפיגום חוזק והותאם לכך, הותקנה מחיצה או ננקטו אמצעים מתאימים למניעת פגיעה בפיגום, או באדם שעל הפיגום, על ידי מתקן ההרמה או החומר המועלה או המורד באמצעותו. החזקת חומרים. לא יוחזק על פיגום חומר עד גרימת עומס יתר, פגיעה בשיווי המשקל או למעלה מההכרחי לביצוע עבודה שוטפת. ביסוס פיגום זקפים. השטח שעליו יקום הפיגום ינוקה, יישר ויהודק, ולא ימצאו בו או בקרבתו שקעים או חללים העלולים לסכן את יציבותו. אם הפיגום מוקם על אדמת מילוי, יש להדק את משטח הביסוס כראוי. השטח שעליו יוקם הפיגום ינוקז באופן שימנע הצטברות מים ולא יהיו בקרבתו צינורות ניקוז או ברז מים. אדני פיגום זקפים. זקפי הפיגום יועמדו על אדני עץ שיונחו בניצב למבנה, ויהיו ברוחב של 20 סנטימטר ובעובי של 4.5 סנטימטר לפחות. האדנים יהיו מאוזנים וצמודים לבסיס הפיגום ויבלטו באורך של 10 סנטימטר לפחות מעבר לזקפים. הזקפים לרוחב הפיגום יועמדו על אדן אחד במרכז רוחבו. בפיגום המוקם ליד מדרון יש לשמור על מרחק של 50 סנטימטר לפחות מקצות האדנים למדרון. זקפים מצינורות
לא יעמדו ישירות על האדנים, אלא על תותבים מרותחים לבסיס קבוע ממתכת, במידות של 10 כפול 10 סנטימטר, ועובי של חצי סנטימטר לפחות. סקפי הפיגום. סקפי הפיגום ייקבעו במעונה או עם נטייה קלה לצד המבנה, במידה הדרושה להבטחת יציבות הפיגום. במפגש בין שני פיגומים בפינת בניין או בבליטה שבחזית הבניין, יותקן זוג סקפים נוסף. סקפי פיגום מפלדה שגובהה מעל 20 מטר, יהיו מצינור כפול החל מבסיס הפיגום. גובה הסקפים הכפולים יהיה שווה ליתרת גובהו של הפיגום שמעל 20 מטר. לדוגמה, בפיגום של 24 מטר מהקרקע נדרש להתקין צינור כפול באורך 4 מטרים. הסקפים הכפולים יועמדו בתוך תותבים כפולים מפלדה ויחוברו באמצעות מצמודות, והמרחק ביניהם לא יעלה על 2 מטרים, וכל קטע צינור יחובר על ידי שתי מצמודות לפחות. רצפת הפיגום. רצפת הפיגום תהיה עשויה לוחות סמוכים זה לזה, המותקנים באופן שימנע את עיתוקם ממקומם בזמן השימוש בפיגום. רצפת הפיגום לא תשמש כסמך לחלק כלשהו של פיגום אחר. רצפת פיגום בפינה. רצפת הפיגום תוארך אל מעבר לפינת המבנה במידת רוחבה לפחות. רוחב רצפת פיגום. רוחבה של רצפת פיגום יותאם למטרה שלה נועד ויהיה לפחות 60 סנטימטר, אם הרצפה משמשת מקום עמידה או מקום ישיבה לאנשים ולא מחזיקים חומרים על הרצפה. המשקל המרבי על הפיגום עד 100 קילוגרם למטר מרובע. 80 סנטימטר, אם הרצפה משמשת גם להחזקת חומרים. המשקל המרבי על הפיגום עד 200 קילוגרם למטר מרובע. 130 סנטימטר, אם על הרצפה מסטטים אבנים או מאבדים אותן בדרך אחרת. המשקל המרבי על הפיגום עד 300 קילוגרם למטר מרובע. סמוכות רוחב. סמוכות הרוחב של הפיגום יהיו ישרות ויותקנו במאוזן או תוך נטייה קלה לצד הקיר, ומחוברות היטב לסקפים. המרחק בין סמוכות הרוחב שעליהן רצפת הפיגום יהיה מותאם לעומס ולמשקל שבו יעבדו על הפיגום. המרחק בין שתי סמוכות לא יעלה על 80 סנטימטר, אם עובי לוחות הרצפה הוא פחות מ-4 סנטימטר. מטר אחד, אם עובי לוחות הרצפה בין 4 ל-4.5 סנטימטר. 2 מטרים, אם עובי לוחות הרצפה עולה על 4.5 סנטימטר. סולמות בין דיוטות הפיגום. בפיגום שבו קיימת יותר מדיוטה אחת, יותקנו סולמות גישה מהקרקע או אמצעי סמך בטוח לדיוטה התחתונה ובין כל דיוטה לדיוטה. סולמות יחוברו כהלכה אל הפיגום וישארו עד לפירוק הפיגום. הפתחים ברצפת הפיגום שדרכם עוברים הסולמות יהיו חופפים, ובצדם הפנימי יותקן זקף מדיוטה לדיוטה לאחיזת יד בטוחה. אזני הפיגום. אזן יד. מוטופקי המותקן בגובה 90 סנטימטר לפחות, ולא יותר מ-115 סנטימטר מעל פני הרצפה. משמש כנקודת אחיזה ומהווה אמצעי הגנה לנפילה. אזן תיכון. רכיב גידור אופקי מותקן בין אזן היד ללוח הרגל. משמש לחיזוק הפיגום ומניעת נפילת עובדים. לוח רגל בגובה 15 סנטימטר לפחות נועד למנוע החלקה ומשמש כמחסום לנפילת כלי עבודה לקרקע. המרווח בין האזן לתיכון והאזן היד או לוח הרגל לא יהיה גדול מ-50 סנטימטר. רווח בין פיגום לקיר. הרווח בין רצפת פיגום שאינו פיגום תלוי
ובין הקיר לא יעלה על 30 סנטימטר. אם העבודה נעשית בישיבה, לא יפחת הרווח מ-25 סנטימטר ולא יעלה על 30 סנטימטר. אם קיימות נסיבות ויש הכרח שהרווח יעלה על 30 סנטימטר, יותקנו אזן יד, אזן תיכון ולוח רגל גם בצד הפיגום הפונה לקיר המבנה. חיזוק פיגום סקפים. בפיגום סקפים יותקנו חיזוקים אלכסוניים במספר מספיק להבטחת היציבות. החיזוקים האלכסוניים יותקנו עם התקדמות קצב התקנת הפיגום. כל חיזוק אלכסוני יחובר לשלושה סקפים בזווית של 45 מעלות ויחובר לסקפים באמצעות מצמודות הניתנות להידוק. אין לחבר עם חוט שזור. חיבור פיגום סקפים לבניין. פיגום סקפים יחובר לבניין או לגוף יציב אחר, שיקנה לפיגום אותה מידת יציבות כאילו חובר לבניין. המרחק בין הקשירות בכיוון האופקי יהיה עד 5 מטרים, ובכיוון האנכי עד 6 מטרים. בפיגום שגובהו מעל 20 מטרים, המרחק האנכי יהיה עד 4 מטרים בין הקשירות. סקפי מתכת יחוברו לרגלי מתכת בתוך המבנה, באמצעות קשירות אופקיות, באמצעות מצינורות מתכת הזיים לזקף, והחיבור יעשה באמצעות מצמודות. בדיקת פיגום. מנהל עבודה יבדוק כל פיגום באתר. לעתים יש מספר פיגומים באתר, כמו פיגום זיזי, תלוי בסקפים, לקביעת יציבותו והתאמתו למטרה אשר לה הוא נועד. אם התקנת הפיגום הוא לפני תחילת השימוש בו, אחת לשבעה ימים לפחות, אחרי כל הפסקת עבודה של 3 ימים או יותר, אחרי הפסקת עבודה של יום אחד שנגרמה עקב רוח או גשם, את תוצאות הבדיקה מנהל העבודה ירשום בפנקס הכללי ויביא את הרישום לידיעת מבצע הבנייה. פנקס כללי ניתן לקבל על ידי מדריך בטיחות בנייה של המוסד לבטיחות ולגהות ללא עלות. פיגום סקפים גבוה או מיוחד. באחריות מבצע הבנייה שפיגום סקפים מעץ שגובהו עולה על 18 מטר ופיגום מיוחד יוקמו לפי תכנון. פיגום פסול. במידה שבבדיקה מצא מנהל העבודה שהפיגום אינו מתאים למטרה שלה הוא נועד, או שלא קוימו תקנות הבטיחות לעבודה על פיגום, לא השתמשו בפיגום כל עוד לא תוקן כראוי, ומנהל העבודה לא אישר את השימוש בפיגום להמשך העבודה. פירוק הפיגום יעשה באופן הדרגתי מלמעלה למטה על כל חלקיו, כך שבכל עת תשמר שלמותו ויציבותו של החלק הנותר. במקום הפירוק יימצאו אך ורק עובדים לפירוק ושאר האנשים יורחקו מאזור הפירוק. חלקי הפיגום יורדו ויונחו בזהירות ולא ייזרקו. תודה על ההקשבה, ועכשיו כעת נעבור למספר שאלות שהגיעו תוך כדי ההדרכה. שאלה ראשונה, מי אמור לבדוק את חלקי הפיגום בקבלה לאתר הבנייה? מנהל העבודה יבדוק את חלקי הפיגום המיועדים להתקנה לפני שימוש ויפסול חלקים שאינם מתאימים. חלקים שנפסלו יורחקו מאתר הבנייה, חלקי פיגום מתאימים יוחזקו בנפרד באתר הבנייה עד להרכבתם. שאלה שנייה, מה עליי לעשות אם אני מרגיש שקיימת סכנה בעבודה על הפיגום? ובכן, עליך לידע את מנהל העבודה באתר על מנת שיבדוק את תקינות הפיגום ויאשר אותו להמשך עבודה, או שיזמין את בוני הפיגומים לתקן את הפיגום. במידה וקיימת בעיה שאינה מאפשרת המשך עבודה עד לתיקון, מנהל העבודה ינחה את כל הפועלים לא לעלות על הפיגום עד לתיקונו והתייחסו לפיגום כאל פיגום פסול.
מנהל העבודה ירשום את תאריך הבדיקה ויסמן בפנקס הכללי בעמודת בדיקת פיגומים בקוד בטיחות מספר 3. הקוד אומר פיגום מסוכן אסור לשימוש ויצבע בצבע אדום את השורה. מהן הדרישות לאישור ובדיקת פיגומים בתעשייה? הנחיות הדחיקה בנושא פיגומים המפורטות בתקנות הבנייה אינן שונות ואינן עושות הפרדה בין פיגומים בענף הבנייה לבין התעשייה, ולכן הנחיות הדחיקה הן דרישות מחייבות לכלל הענפים בהם מורכבים פיגומים. להלן מספר נושאים כלליים. מבדק עצמי בנושא פיגומים יהיה זמין באתר המוסד לבטיחות ולגהות. המוסד לבטיחות ולגהות מתכוון לפתוח בתאריך 27 לדצמבר קורס בונה מקצועי לפיגומים לבודדים. הקורס מיועד למי שתחת השגחתו מתנהלת עבודת התקנה או פירוק פיגומים שגובהה מעל 6 מטרים. תנאי קבלה: ניסיון של 3 שנים לפחות בהקמת פיגומים והתייצבות בפני ועדת קבלה. פרטים נוספים ניתן לקבל במנהל הכשרה והדרכה בטלפון כוכבית 9293. תודה רבה לכם שהקשבתם לנו ונתראה בוובינר הבא.